עוד 722 מיליון שקל לכספים קואליציוניים כדי לרפד את הקואליציה. חברי ועדת הכספים דנו היום על הטירוף הזה. הם עדיין לא הצביעו על העברה כי כדי להרים את היד שלהם הם יצטרכו קודם להוציא אותם מהכיס שלכם, אבל הכספים האלה יעברו בקרוב. הם מיועדים בין השאר למוסדות חינוך חרדיים, לתרבות יהודית לחרדים, לתמיכה בשירותי דת, למועצות דתיות, לבתי דין רבניים, לרבנות הראשית, להילולת הבבא סאלי, למשרד לשירותי דת, למשרד המורשת ולמשרד ההתיישבות. למרות שלא ברור לי מי יכול להתיישב, אחרי עכשיו הממשלה הזאת דופקת אותנו. מצטרף אלינו כתבנו אמיר גליקמן. ערב טוב, אמיר. ערב טוב, ליאור. אמיר, אנחנו באמצע מלחמה איומה ונוראה. זה באמת הזמן להעביר 722 מיליון שקל כדי להציל את הקואליציה? אתה יודע מה אומרים, ליאור? כל המציל קואליציה אחת בישראל, כאילו הציל עולם ומלואו. לא אומרים את זה. אז אתה רואה, ממש צריך את האקסטרה 60 מיליון למשרד לשירותי דת, כדי ללמד אנשים איך אומרים את זה. יופי. וה-18 מיליון שקל להילולת הבבא סאלי, גם את זה צריך בזמן מלחמה. זה סופר חשוב במלחמה. הרי ידוע שקבר הבבא סאלי הוא סגולה לזיווג. זה ידוע. אחרי שיעברו עוד 21 מיליון שקל למשרד המורשת, זה יהיה ידוע. לא, ונגיד שזה יהיה ידוע. מה אנחנו צריכים זיווג עכשיו? ליאור, אנחנו בבירור נזרקים על ידי ארצות הברית. אולי קבר הבבא סאלי ימצא לנו שידור חדש. איזו סלובניה, אולי מלזיה, אסיאתית, ליאור, אסיאתית. אמיר, תתרכז. יש משהו במבט הנמרי הזה. אמיר, הכספים הקואליציוני. אה, כן. אני מניח שיש לך בעיה גם עם 23 מיליון שקל למשרד לירושלים ומסורת ישראל, כדי לממן את חגיגות ל"ג בעומר במירון. אתה מניח נכון. זה מה שדחוף עכשיו. ליאור, יש נגדנו איזה 4 תיקים בהאג. אנחנו נצטרך את כל המדורות האלה כדי להשמיד ראיות. אמיר, בחייך, זה הכל תירוצים. הרי הממשלה, היא פשוט ממשיכה את הביזה. לא מעניינת אותם המלחמה, מעניין אותם הכיס של עצמה. מה ציפית, ליאור? שהם יפנו את הכספים למטרות המלחמה? שהם יעבירו תקציב ששם את האזרחים במקום הראשון? התקציב הזה לא שם את האזרחים אפילו במקום השלישי. אבל קיבלנו גביע השתתפות נחמד. רגע. אוסרים לי שהתיחו את גביע ההשתתפות והכינו ממנו הדום וזהב לגולדקנופ. כמובן. אז זהו, אנחנו פשוט צריכים לחיות עם זה שהממשלה לוקחת מאיתנו את כל הכסף שלנו. בינתיים כן, אבל אתה יודע, בסוף הממשלה הזאת תיפול, ואז נוכל לקחת את כל הכסף בחזרה. איך בדיוק? קודם כל נוכל להזכיר את הבובו של לימור סון הר מלך כדירה ל8 שותפים. ממש פריים לוקיישן, יש עוד? יש את הבובו של אורית סטרוק. התכוונתי, יש עוד דרכים לקחת מהם את הכסף שהם יהיו חייבים לנו. תראה, יש את ה-30 מיליון שקל שהם לקחו למערך הגיור. איך נחזיר את זה? שתי מילים, טרמפולינת אורלות. שתי מילים, איכס, פעמיים. חבל שאתה אשר פוסל, ילדים עם כוח קנייה מאוד חזק. ניר, אני מקווה שיש לך רעיונות יותר טובים מזה. לאף אחד לא היה רעיון יותר טוב מהברית מילנד בהיסטוריה של האנושות, אבל עוד אופציה היא לקחת בחזרה את הכסף מהמשרד לירושלים. אתה יודע, ירושלים היא של זהב. אני חושב שזאת מטאפורה. לא, לא, היא באמת קיימת, ירושלים. אז כל הזהב הזה ירווי הרבה כסף, שלא לדבר על כל הנחושת שאפשר למכור לסוחרי נחושת. והאור? עוד רגע אנחנו במלחמה מול חיזבאללה, כשאין לנו חשמל, אור יהיה שווה זהב. שלא לדבר על הזהב, שיהיה שווה זהב. בסדר, בסדר. נתעלם לרגע מהמודל העסקי שלך. מה אתה אומר לי פה? הם פשוט ככה יוותרו ויחזירו לנו את כל הכסף שלנו? בטח, אל תדאג. זה הרי יקרה עוד איזה שנה, שנתיים, תחת סמוטריץ' כשר האוצר. הכסף הזה לא יהיה שווה כלום. כמה משמח. תודה רבה לך, אמיר גליקמן. תודה לך.